זהו חבר'ה, תנו לי קצת ביט, ביט, ביט. הייתי, הייתי באמריקה. אוייב, אוייב. הייתי, הייתי באפריקה. דבר, תגיד בקצב, אבל תלך. הייתי, הייתי באוסטרליה. הייתי בגריניץ' וילג', ראיתי את מטובי האנשים. הייתי באמריקה. הייתי, הייתי באוסטרליה. אוייב, אוייב. הייתי, הייתי באירופה. גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם. הייתי מזוזת. אונלי יו. חדברינה והגן. במדרגות מטף היין, 1933. רגע, רגע, 1933, לוצו, לוצו, רק רגע, 1933, רגע אחד, חיפשתי חלומות גנוזים והימרתי על סוסים. אוח, לכל הרוחות, הלכו לי ליבוד 5 שנים. אבנר, יש לך איזה משהו מעבר מוזיקני או משהו? פתאום ראיתי ענק אחד שתפס איש כמו שאנחנו בגודל שלנו, הכניס אותו לתוך בקבוק, הוא כיסה עם היד את הבקבוק, וכל הזמן, והאיש צעק נורא, נו לצאת, הוא צעק, נו לצאת, והענק השתעשע בו, הוא הוריד את היד מהבקבוק, הוריד ושם, הוריד ושם, וזה... נו לצאת! נו לצאת! נו לצאת! לא, לא, לא! נו לצאת! נו לצאת! נו לצאת! נו לצאת! מואריק, אין לך מה לדאוג, הכל יהיה בסדר. אתה רק צריך פחות לעשן, אריק, אה? פוקס, לכל הרוחות, פוקס. תביא את הבניין עומד או לא עומד. אני לא יודע כמו שאתה רמה. פוקס, הבניין? אני לא יודע. אבל לא, אתה רואה במו עיניך. אני לא רואה ואני לא יודע. עצור את זה. 1, 2, 3, הדיטינה, דיטינה, הדיטינה, דינה, דינה. החיים נראים יפים כמו מחזה. הדיטינה, הדיטינה. אז מה אני צריך יותר מזה? אז מה אני צריך יותר מזה? מדינתך. אז מה אני צריך יותר מזה? יותר מזה. מדינתך. אני לא מבין מה קורה כאן לכל הרוחות. הם לא יבינו זאת.